ביום חמישי 26 בחודש תחגוג תל אביב ברוב פאר והדר את הכרזתה כעיר לבנה באירועי הלילה הלבן. אירוע זה נועד לפאר את העיר הלבנה והשבעה. בקצה השני והמוזנח של העיר התכנסו תושבי שכונות הדרום והציינו לילה שחור, ערב תרבות ומחאה נגד הגזענות של ההגמוניה התל אביבית. האירוע התקיים בבית תנועת אחותי ביום חמישי, החל משמונה בערב ויכלול הקראת שירה פמיניסטית מזרחית, הופעה של יהודה קיסר, נאומים ודי-ג'י.